היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. האמת שאני צריכה כבר להתרגל להגיד מצטרפים וברוכים הבאים, כי מדי פעם צצים לי עוד ועוד בנים שעוסקים בתחום. אני חזרתי מחופשה מאילת וחיכו לי ים של הודעות. אני משתדלת באמת לחזור לכולם, אבל אחת ההודעות, איזה כיף היה לחזור מחופשה ולהתקל בהודעה כזאת. זו הודעה מבן מקסים וחמוד שנכנסתי וככה חפרתי לך שם בפייסבוק, ואני חייבת לשתף את מה שכתבת לי. רחלי יקרה, בוקר טוב. אם מסתתר עוד בן בישראל והוא במצב הזה שהוא היה בו, שהוא פשוט יקשיב לי, שהוא פשוט יקשיב לי ולא. אז הוא כתב ככה, אני אחזור על זה. רחלי יקרה, בוקר טוב. רציתי לשתף אותך במשהו. תקופה ארוכה שאני עוקב בפייסבוק אחרי בונות ציפורניים. וזה נמצא פשוט בכל מקום בפייסבוק. זה כל כך סקרן אותי שממש רציתי ללמוד את זה. אבל, ויש אבל גדול, נורא פחדתי ממה יגידו. איך אצטייר בתור גבר סטרייט? לקח לי שנה שלמה והמון התלבטויות אם כן או לא. לבסוף החלטתי ללכת על זה. הבנתי שאם לא אעשה זאת אצטער בגיל מבוגר יותר. לגמרי, לגמרי נכון. בתור גבר נורא קשה לי עדיין, יש המון רגעים שאתה נשבר. ואז גיליתי מלאך פשוט מלאך, אתה פשוט גרמת לי לדמוע. ימים שלמים אני יושב ורואה את הסרטונים שלך, עוקב, מתאמן, את מביאה לי את... ויש לך חלק ממש גדול בשיפור שלי. עוקב המון אחרייך ועוד רבות וטובות, לא רק אחריי. רציתי להודות לך באופן אישי. תודה על הכל, אישה יקרה. אוהב, מעריך ומעריך שלך. שתהיה שבת מדהימה. איזה הודעה מרגשת. אני פשוט ראיתי אותה, ואתם יודעות כמה אני בחיינית, והתחלתי לדמוע מול המסך. אבל אני כל כך כל כך שמחה ש... קיבלת את ההחלטה לעשות את זה. זה ממש לא משנה מה יחשבו, זה ממש לא משנה מה יגידו. אני מנהלת את החיים שלי כבר הרבה מאוד שנים, ואני לא שמה פס על אף אחד, על כל מה שיגידו לי, גם לא למטה בתגובות, וגם לא פנים מול פנים, וגם לא מאחורי הגב. זה ממש לא מעניין. כאילו, אני יכולה לתת לך דוגמה. יש לי ערוץ ולוגים, וחזרתי מחופש וחיכו לי שם כמה הודעות, ובין ההודעות הסתתרה הודעה ממש ממש מגעילה, שהסתכלתי עליה, אמרתי, כאילו, אלוהים, איך אפשר לכתוב כזה דבר בכלל, בצורה כזאת בוטה ומגעילה. אני אפילו לא טרחתי למחוק אותה. זו הודעה שהייתה מתחת לתיק שקניתי, ומה מכיל התיק שלי. זה סרטון שהעליתי לפני בערך שנה לערוץ שם. אני אפילו לא רוצה לחזור על מה שנכתב שם. נשארתי אותה ואפילו לא מחקתי. לא, בכלל לא לחשוב על מה יגידו. כל מה שתעשה וכל מה שתגיד, תמיד ידברו. אנשים יש להם את התכונה הזאת לדבר על כל מה שאנחנו עושים. אני אספר לך משהו עליי. אני 10 שנים, היה לי קשה להיכנס להיריון. וב10 שנים האלו הלכתי להרבה חתונות ובריתות. ותמיד הדודות הנחמדות והטובות, ומי שהייתה במצב שלי אז יודעת על מה אני מדברת, היו אומרות לי, נו, את לא רוצה ילד? ומה קורה איתך? וזה כזה דבילי לשאול כזה דבר, כי ברור שמישהי שהיא נשואה 10 שנים, מרבית הנשים רוצות כבר ילד. ופשוט הייתי נאכלת מבפנים עד שהפסקתי ללכת לבריתות. ואז נולד ליאור הבכור שלי, שמחר הוא מתגייס, ואני לא אמשיך לדבר על זה כי אני כבר דומעת. חלפו 18 שנה, ואני זוכרת שהוא היה ככה בגיל 2-3, זה לא הספיק. נו, את לא רוצה להביא לו אח? את לא רוצה עוד ילד או עוד ילדה? ואחרי 5 שנים נולדו התאומים. עידן ויובל, היום הם בני 13, וכשהם היו בעגלה, אני לא אשכח את זה, פחות משנה, וליאור היה בן 5.5 בערך, היו ממשיכים עם הנו, נו, את לא רוצה בת? זאת אומרת, כל מה שאני עשיתי, ושלושה ילדים כבר, ווואלה,
מה אתם קובעים לי בכלל? אם אני רוצה לו אח, אם אני רוצה בת, אם אני לא רוצה, אם אני לא רוצה יותר להיכנס להיריון? כאילו, מה? איזה חוצפה זה להיכנס פנימה לתוך החיים האישיים שלך ולשאול אותך שאלות כאלו חטטניות? אבל אין מה לעשות, לפעמים יש לנו את הדודות האלו ואת החברות האלו שהן מתות על זה. ולכן יש את זה גם בתחום. אני יודעת שהרבה ספרים גברים והרבה בוני ציפורניים גברים, יש את הסטיגמה הזאת שהם בעצם גיי והם לא סטרייט. אבל אז מה? אז מה? אז מה הם יחשבו? ומי שבא ומדברת ו... אז מה? כאילו, אני לא רואה בזה משהו פסול, אני לא רואה בזה משהו לא בסדר, ואני כל כך שמחה שהגעת להחלטה כזאת כיפית, כי זה המקצוע הכי מדהים בעולם. הכי מדהים, זה מקצוע שכל הזמן אתה יוצר, וזה ריפוי בעיסוק, זה מרגיע. הדברים שאנחנו עושים זה כל פעם משהו אחר. אני יכולה לעשות למישהי איזשהו סוג של קישוט, ועל האחרת זה ייראה לגמרי שונה. אם יש לה ציפורן יותר ארוכה, רחבה יותר, קצרה יותר, תמיד תמיד זה ראה שונה. ולכן לא נמאס מהעבודה שלנו ולא נמאס מכל המוצרים שאנחנו הולכות וקונות כל פעם מחדש. אז קודם כל אני מאוד שמחה, תודה רבה רבה על ההודעה שלך. זה עשה לי כל כך טוב על הנשמה, הערוץ הזה כאן שפתחתי. כל סרטון כזה שאני מקבלת תגובות יפות, כל הודעות שלכם, הוא כל כך מחזק אותי, הוא כל כך גורם לי לשבת מאחורי המסך, משהו שאתם לא רואות ולא רואים, ואני פשוט מחייכת מאושר שאני תרמתי ואני עזרתי וחיזקתי וגרמתי להרבה מאוד בנות ובנים להיכנס לתחום הזה ולהתחיל לעבוד בו. זהו, חפרתי המון, ונעבור לסרטון. מה שאני רוצה בעצם להראות לכם זה מדריך קצר על ראשי שיוף. עכשיו, יש המון ראשי שיוף בשוק, חלקם דומים אבל בצורות שונות, ואני רוצה לעבור איתכם על מה שאני עובדת. אני, כמו שאתם מכירות אותי, אני, כשאני עובדת, אין לי כוח כל שנייה לשנות, ואותו דבר עם מכחולים. לפעמים לא בא לי לקחת את המנקד ואני עושה ככה ומרימה את האבן עם מכחול שאני עובדת איתו, מציירת איתו. אני אוהבת כמה שפחות, גם אני חוסכת זמן עבודה יקר, וגם אם אני מצליחה למצוא ראש או מכחול, או לא משנה מה, שעושה לי עוד שניים, שלושה תפקידים בעבודה, ואני לא צריכה להחליף למשהו אחר, זה מעולה בשבילי, ואני יודעת שהראש שיוף שאני עובדת איתו הוא מצוין. סתם לדוגמה, הראש מניקור עיראקי, שבעיניי הוא מחליף את כל הסט של ראשי המניקור הרוסי. אז אני רוצה להראות לכם את ראשי השיוף שאני עובדת איתם. חלק מהבנות בתגובות מתחת לסרטונים ביקשו ממני, ובאמת זה המקום להגיד לכם שכל מי שצופה בסרטונים שלי סליחה, ורוצה לראות דברים, יש לה סוג של בעיה מסוימת בעבודה, בקישוטים, פשוט תרשמו לי מתחת לתגובות, מתחת לסרטון יש אפשרות לכתוב תגובות. ואז אני באמת באה בערב הביתה, רואה את כל התגובות, משיבה לכולן, ואני רושמת לי במחברת אצלי כל בקשה, ברגע שאני נתקלת בזה, ברגע שיש לי זמן פנוי, אז אני ישר מכינה לכם סרטון. אז יאללה, זהו, סותמת, לא חופרת. בואו נעבור לסרטון. שימי את זה ברכות. זה עושה אותך למה שאת לוחמת. הבטן! היי בנות, אז כמו שאתן רואות, יש הרבה ראשי שיוף בשוק. והבחירה מה לקנות ומה לבחור היא מאוד קשה למי שמתחילה בתחום. וגם מי שמקצועית לא תמיד יודעת מה יותר מומלץ ומה כדאי. אתן יכולות להתקל בראשי שיוף שהם אותו דבר, הם רק טיפה בצורה שונה.
האמת שאתן צריכות ללכת לפי ההרגשה שלכן ולפי מה שנוח לכן בעבודה. אני אראה לכם מה אני עובדת ומה אני משתמשת. אני מצאתי שהראשים האלו הכי נוחים לי ועושים את העבודה בצורה מושלמת ומדויקת. אז בואו נתחיל עם הראש שיוף הראשון, שפעם היינו עובדות איתו המון. זה בעצם ראש שיוף שאנחנו מקבלות תמיד יחד עם המכונה. כל מי שקונה מכונת שיוף מקבלת אותו. אלו ראשי מנדרל, אלו ראשים חד פעמיים שהיינו מחליפות, היינו משתמשות בזה גם לשיוף לאפס, היינו משייפות גם ציפורן טבעית בעדינות, מהירות נמוכה. היום כמעט ואין לי שימוש בו, אני משתמשת בו בעיקר רק אם מישהי מגיעה אליי ואני צריכה להסיר את הסיפורניים ואין לי ברירה ואני משתמשת בהמסע, אז אני עובדת איתו על מנת לא להרוס ולא לפגוע בראשי שיוף האחרים, ואיתו בעצם אני מחליפה כל פעם אחרי שהלקוחה מוציאה את היד מהציטון. הראש הבא הוא בעצם ראש אבן, שהוא בעיניי ראש מאוד מוצלח ומאוד טוב לעבודה על ציפורן טבעית. מה שאני עושה, אני דוחפת את האור כמה שניתן ולאחר מכן מסירה שומן. הוא עושה לי את העבודה של פעם שהיינו לוקחות את הדוחף אור ודוחפות את האור, והיינו אחרי זה לוקחות בלוק או פצירה עדינה והיינו משייפות פה ומוציאות את השומן. אז הוא עושה לי את העבודה הזאת בצורה מדהימה. הראש הבא הוא בעצם ראש מניקור, שאיתו אני בעצם... אז זה בעצם ראש מניקור. הראש מניקור עיראקי, שבעצם עשיתי פה אפילו כמה סרטונים עליו והדגמתי את השימוש בו. בעיניי הוא מחליף את כל ראשי השיוף של המניקור הרוסי. אני אדגים לכם שוב פעם עליי, מה שאני עושה זה קודם כל לדחוף את האור. ענת, אם את יכולה לעשות זום קרוב, קודם כל לדחוף את האור כמו שצריך, כי בלי דחיפה של האור, איפה מברשת הייתה לי כאן? בלי דחיפה טובה של האור והסרה שלו, לא תוכלו להסיר אותו כמו שצריך. ואתן רואות כמה אני דוחפת, דוחפת. המהירות, שאלו אותי על המהירות שאני עובדת. תתחילו עם מהירות נמוכה כדי להתרגל הראש, לדעת איך לעבוד איתו, ולאחר מכן באמת תוכלו לעבוד במהירות קצת יותר גבוהה. אתן יכולות לראות איך דחפתי את האור, אני ממשיכה עד למטה, אני עושה את זה בחפיף רק כדי להראות לכם, תראו איך אני מסירה. ראש ממש קל, נוח לשימוש, ואני מסירה כל מה שצריך איתו. אז זה בעצם הראש למניקור שאני עובדת איתו. טוב, אני יכולה פה להמשיך עוד ועוד, אבל אני אפסיק בשלב הזה. טוב, אין מה לעשות, יש לי שריטה, זה כמו עם הפצירות, מחלה בידיים, אני לא יכולה להפסיק עד שאני לא מסיימת. מנקה, אתן רואות, אבל הכיוונים גם מאוד מאוד חשובים. אני הדגמתי את זה בסרטון שהעליתי לגבי הראש מניקור. באמת צריך לדעת, ללמוד, להשתמש בו. אני עבדתי איתו כמה חודשים עד שלמדתי איך לעבוד איתו. טוב, אז זה בעצם הראש מניקור, כמו שאמרתי. לאחר מכן אני בעצם מתחילה בשלבים של הנחת החומר, ואחרי הנחת החומר אני צריכה לשייף אותו. אבל לפני שאני משייפת, אני אוהבת להיכנס עם ראש קטן, למרות שהיד שלי מדויקת, אבל אי אפשר לדעת. מבחינתי הראש שיוף הזה, שאני קוראת לו ראש קטן, הוא בעצם שומר עליי ועליכן. אני נכנסת פה ואני בעצם מפרידה את החומר מהאור. אם פתאום, לא יודעת מה, הנחתי לחומר ועשיתי אפצ'י והתקרבתי יותר מדי לאור, או לא יודעת מה, לא שמתי לב איזה טיפה נזל, ובטח ובטח למי שמתחילה בתחום ועדיין לא יודעת להניח את החומר נכון והיא טיפה נגעה באור, אז בעצם הראש הזה בא לשמור עליכם. הראש הזה בא להפריד את האקריל מהאור.
אז על מה אני אדגים? בעיקרון אין לי כאן חומר, אבל בעיקרון מה שאני עושה, אני נכנסת פה, עושה סיבוב קטן, ממש של הפרדה. בנות שהיו אצלי בסדנה ושמו פה את החומר, אז הלכו עם הראש פה. ואז אמרתי להם, לא, מה פתאום? תיכנסו פנימה. כי אתם לא משייפות את האקריל, אתם צריכות להיכנס פה, להפריד את מהאור את האקריל. אז נכנסים פה, ממש פה במסגרת, עושים סיבוב קטן וככה עוברים את כל הציפורניים. אני ממליצה בחום על הראש הזה, אין מצב שאחרי הנחת החומר אני קופצת לראש קר הבית מבלי לעבוד קודם כל איתו. עכשיו, כמו שאתן רואות את הראש, אני נכנסת ממש בזווית כאן, ממש בקצה פה, ואז אני מצליחה להפריד. מישהי שאלה אותי אם אפשר לעשות את זה עם הראש מניקור. לא, כי הראש מניקור עגול כאן, ויש לו עובי יותר, ואם אני אכנס איתו, הוא יעשה לי הפרדה יותר מדי רחוקה, ואז כאילו היא חזרה למילוי. אז הראש הזה פחות מתאים לי, איתו אני עובדת. ולאחר מכן, מה שנותר לי בעצם, זה לעבוד עם הראש קר הבית קרחת, שכל מי שעוקבת אחריי בערוץ ראתה שלפני 3 שנים הכנסתי אותו לישראל, קראתי לו ראש קרחת בגלל הקרחת כאן, ובעצם סיימתי את הפציעות שתלמידות בבתי ספר היו עושות למודליסטיות וללקוחות, כי היום אי אפשר לפצוע איתו, אי אפשר, כי ברגע שאתן מתקרבות, הקרחת על האור והקר הבית, השינון כאן יושב על האקריל. אם אתם מגיעות למצב כזה, אתם לא עשיתם כלום, אתם לא עשיתם סגירות ולא שיוף. צריך להתקרב עם הראש ממש לכאן, להרגיש את הקרחת. ככה צריך לעבוד איתו. וגם איתו עבדתי קרוב ל3 חודשים עד שלקחתי אותו. אני קיבלתי המון דוגמאות של ראשי קרחת. אני אתן לכם סתם דוגמת הראש הזה, וזה ראש מאוד מאוד מסוכן שפסלתי אותו מיד. כך שתבינו, כשאני אומרת שאני בודקת דברים, זה לא סתם, זה לא איזה משפט יפה בשביל סתם להגיד אותו. אני באמת יושבת ובודקת גם על הלקוחות, גם על עצמי, מילואים, בניות, ואני באמת רוצה להרגיש שקל לי לעבוד. רק שקל לי לעבוד, אני יכולה באמת לשחרר כל מוצר וכל דבר החוצה. עכשיו, כמובן שלא צריך את השלושה. יש שינון עדין יותר, יש שינון בינוני יותר, שזה זה, ויש שינון גס. הראשים האלו באים גם בצבע כסף וגם בצבע זהב. הרבה סרטונים בערוץ אני משתמשת עם הזהב, וממש ממש בהתחלה ראיתם אותי משתמשת עם הכסף, והרבה חושבות שהזהב יותר טוב, אז ממש לא, אין שום הבדל בין הכסף לזהב. אבל מכיוון שאני כבר פתחתי, יש לי פה עוד 2 גם שבזמנו פתחתי, אבל מכיוון שאני כבר התרגלתי ואני משתמשת, אז אני לא אפתח עוד אחד בשביל להדגים רק בכסף. אני משתמשת בעיקר בזה, אני כבר רגילה אליו, אתם רואים גם כן שהוא מאוד מאוד משופשף, ואני עושה איתו את כל העבודה. עכשיו, שואלות אותי באמת מה אני עושה איתו מלבד לעשות את הסגירות אחרי הראש הקטן. אני גם מורידה איתו לק ג'ל בשניות. כמובן שיש ציפוי. אני מרימה למהירות גבוהה, כי לי אין הרבה סבלנות לעבוד עם ראש עדין או ראש בינוני, ואני מורידה במהירות את כל הלק ג'ל מהציפורן. זו ציפורן קטנה, אז היא ילך לי ככה יותר מהר. עוד דבר מאוד מאוד חשוב, אחרי שגם כן סיימתי לעשות פה סגירות, אחרי שהנחתי את החומר ואני מדקקת, אני יכולה לקצר את הציפורן. עכשיו, היו הרבה שאלות לגבי קיצור הציפורן. הרבה שאלו אותי, הראש קופץ לי, הראש שיוף קופץ לי. הראש שיוף לא קופץ, והמכונה בסדר גמור. אם קופץ לכם הראש שיוף, זה יכול לנבוע מכמה דברים. ההחזקה שלכם כאן, של הציפורן של הלקוחה, לא יציבה, או שהמהירות שלכם מאוד נמוכה, ואז זה נתקע. הוא נתקע או פה למעלה, או שהוא נתקע פה למטה. אז מאוד חשוב לשים לב לדברים האלו, ובחלק מהמקרים, ברגע שאתם קונות ראש שיוף חדש, אז הוא עדיין לא משופשף מספיק, ואז באמת הוא יכול טיפה להיתקע. תמשיכו לעבוד איתו, הוא ישתפשף, ואז הכל יהיה בסדר. אז בשביל רק להראות לכם,
איך למשל אני מקצרת את הציפורן שהיא חוזרת אליי למילוי, או נגיד אחרי הנחת החומר, אני נכנסת במרכז הציפורן, כמו שאני מחזיקה פה את האצבע שלי, ככה אני מחזיקה את האצבע של הלקוחה, ואז יש לי יציבות פה. בלי היציבות הזאת מאוד קשה לעבוד, במיוחד הזרת. בנות, אל תוותרו על הזרת. אני הוצאתי מדריך במיוחד על הזרת, לכל מי שלא יודעת כמה זה חשוב לשבת עם זרת ולמרוח לק, למרוח דבק, לשים חומר, לשייף רק עם הזרת. אי אפשר לשייף ככה. זה ממש, אי אפשר למרוח לק באוויר ככה. תמיד עם זרת. אז אני מחזיקה שוב את הציפורן של הלקוחה, אני נכנסת במרכז ולוחצת. לא בעדינות, לא קוסמטיקה, לא ככה. לא לפחד להיכנס, סליחה שאני צועקת, אבל ככה אני תמיד גם מלמדת. אני נכנסת פה, תעשו לחור בציפורן, ואז אני הולכת ימינה בקו ישר. ומהצד השני אני לא הולכת מכאן, כי אז היא תקע ויקפוץ לכם. אני הולכת מבחוץ פנימה. מכאן, מחזיקה חזק את היד שלה, מבחוץ פנימה. עוד פעם, עושה לחור בציפורן. ימינה, מיישרת, ושמאלה, מיישרת. ואז תמיד שאני מקצרת יש אובי, נכנסת עם הראש קרחת, יש כאן קרחת, אין מה לדאוג, ומדקקת. שמחר החברות שלה יראו אותה ולא יגידו לה, מה זה הציפורניים האבות האלו? מי עשה לך את זה? אז תמיד תמיד אל תשכחו לעשות כרטיס אשראי, ציפורן דקה. ולאחר שסיימתי את זה, ואני הולכת לפצירות ומסדרת את הציפורן, הראש האחרון שאני עובדת איתו, זה בעצם ראש קרחת קונוס קרבייד. כן, יש לו שם ארוך. ובעצם איתו אני מסירה לה את הציפורן הטבעית שצמחה למטה, כי התרוממות יכולה להיות גם מכאן ולא רק מכאן, ולכן חשוב להסיר. אני יכולה להגיד לכם שאני לא מסירה תמיד, כי בכל זאת זה איזשהו סוג של תמיכה, אבל אם אני רואה שיש כאן התפצלות, אז כן, בהחלט אני מכניסה את הראש שיוף, ואני מסירה, לוחצת חזק, ומסירה את הציפורן הטבעית, או אם יש לה לכלוך, וכל מה שיש כאן למטה אני מדקקת ומסירה. זהו. ואלו בעצם ראשי השיוף שאני עובדת איתם. אם נוציא את שני אלו שאני לא עובדת איתם, רק רציתי להראות לכם אותם, וגם את זה אני כמעט ולא עובדת איתו, אבל חשוב שהוא יהיה על שולחן העבודה. אלו בעצם ראשי השיוף שאני עובדת איתם, לא צריך מיליון סוגים, באמת שאלו מספיקים לנו לעבודה. אני עובדת בצורה הזאת ואני ממליצה על זה בחום. אז אני מאוד מקווה שעזרתי לכם בסרטון הזה, וזהו, ונתראה בסרטון הבא.